הזוהר הקדוש, פרשת מקץ, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים מ"ו, מ"ז, מ"ח. אנחנו נמצאים בעמוד מ"ה, במאמר ויאסוף אותם אל המשמר. עוד קס"א. ויאסוף אותם אל המשמר 3 ימים. אמר רבי אלעזר, הני תלת יומין עמי, אלא הני תלת יומין לקבל תלת יומין דשכם. דכתיב ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים. מאמר ויאסוף אותם אל המשמר, הסולם, עוד קס"א. ויאסוף אותם אל המשמר 3 ימים. אמר רבי אלעזר, אלו 3 ימים, למה הם? בשביל מה 3 הימים האלה? הוא משיב, אלו ג' ימים, כנגד ג' ימים של שכם. מה היה בשכם? כתוב, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים. זאת אומרת, שהיה שם איזשהו מעשה, שתכף נראה מה הוא היה מצד שמעון ולוי, וכנגד אותו מעשה של קרב שמאל ודין קשה, בא פה לעשות תיקון על בחינת מה שעשו שמעון ולוי. עוד קס"ב. תחת זה, מה כתיב בי? ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו. להחזה דלא עבדיהו כמו דהינו נעבדו בשכם. דגרמו לאנשי שכם, לקבלה עליו היי זאת, רזה דברית, ולוותר דעבדו קיום מדע, כתילו לו. ולא ישתר מנעון חד, ויהו מה כתיב? זאת עשו וחיו. מה הייתה מה? בגין דעת האלוקים אני ארא. נטר קיימה, וכל גיל גולדה לא הווה אלא בגיני דבנימין. לא חס ושלום, כמו שאפשר היה לחשוב שהוא מתנקם בהם. בואו ראה, מה כתוב בו? ויאמר אליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו. להורות שהוא לא עשה כמו שהם עשו בשכם. מה הם עשו? שגרמו לאנשי שכם לקבל אליהם זאת, דהיינו את הברית, שיינו כבר. שהברית שהוא סוד יסוד דבוק בה. ואחר שעשו ברית, אז הרגו אותם. דהיינו, אם מישהו בא ועושה איתך ברית, ואתה אומר לו, בוא תעשה איתי ברית, ואחר כך אתה פוגע בו, זה כמעשה הדין של שמעון ולוי. ולא נשאר מהם עד אחד. והוא, מה כתוב בו? מה כתוב פה ביוסף? הוא אומר, זאת עשו וחיו. דהיינו, אני רוצה לתת לכם חיים מהזאת. הוא אומר, אתם צריכים לראות מה עושה הברית. האם הברית נותנת חיים, או הברית באה בשביל שאפשר יהיה לפגוע במישהו אחר. למה באה הברית? בשביל מה באה המלכות? שהיא נקראת ברית. דהיינו, שהיא חיה אותם. זה מטרת הברית. מה הטעם? משום, כי את האלוקים אני אראה. שהוא שומר הברית. יש ברית שהוא יסוד, ואלוקים זה שומר הברית. וכל גלגול הזה, שגלגל עמהם לא היה אלא בשביל בנימין, דהיינו שיביאו את בנימין לצורך זיווג. ולא חס ושלום מתוך נקמה. אלא שהשמאל לא בא לזיווג אמיתי, לא בא לקשר. הוא אומר להם, ברית באה לקשר, לא כדי לפגוע. שנועדו שניים, לא נועדים כדי לפגוע זה בזה. אלא הפוך. קס"ג. עוד קס"ג. והיום הוא איש אל אחיו. אבל אשמים אנחנו על אחינו. וגומר. והיום הוא איש אל אחיו. מי זה איש אל אחיו? דה, שמעון ולוי. כמו דאבא בקדמית, דכתיב, היום הוא איש אל אחיו, הנה בא לחלומות אלא זה בא. מה להלן שמעון ולוי, הופכה שמעון ולוי, זה רע שבא. והיום הוא איש אל אחיו. אבל אשמים
אנחנו הלכינו וגומר. ויאמרו יש לכם, מי הם? זהו שמעון ולוי. כמו שהיה מקודם לכן. מתי? במכירת יוסף. כשזרקו את יוסף לבור. אז לומד גזרה שווה. שכתוב היום רואי של אחים גם שם. הנה בעל החלומות על הזה בא. מה שם הוא שמעון ולוי? אף כאן הוא שמעון ולוי. גזרה שווה. אז הוא לומד שזה קו השמאל שנקרא שמעון ולוי. קוף סמד דל. תחת זה. מן איש ומן אחיו. הבנתי, זה שמעון ולוי. אבל מי זה שמעון ומי זה לוי? באיש ומי זה אחיו? אלא איש דה שמעון. כתיב אך האיש וכתיב הטעם, והנה איש מבני ישראל בא. מה להלן משמעון ופחנה משמעון? ובגין דהדר בתשובה בכה והתנחם על דה. ואמר ללוי, אבל אשמים אנחנו. על דה דהית בני מזלי שור. כי גם לדה מזלי דה יוסף שור. תכתיב בכורו שור הדר לו. ומזלי דה שמעון שור יהיו. אפשר גם קצת ללמוד איך עושים תיקון. איך עושים תשובה. בואו ראה. מי הוא איש ומי הוא אחיו? הוא משיב. איש זה שמעון. איך אתה יודע? למה לא הפוך? הוא אומר כי כתוב, כאן איש. וכתוב שם, והנה איש מבני ישראל. והנה איש מבני ישראל בא. מה שם שמעון? אף כאן שמעון. ומשום שחזר בתשובה, ולחם על זה, ואמר ללוי, אבל אשמים אנחנו. משמע ששמעון חזר בתשובה. איך עוזרים בתשובה? רואים את האשמה שלהם. ועל כן, שחזר בתשובה, נבנה מזלו של שמעון שור. כי י"ב מזלות הם כנגיד י"ב שבטים. אשר תלה הוא כנגיד ראובן. ושור הוא כנגיד שמעון וכו'. כמו שמזלו של יוסף הוא שור. שכתוב בכור שורו הדר לו. כן, מזל של שמעון הוא שור. גם של יוסף. אז יוסף בא לתקן את בחינת שמעון. לכן לקח בהתחלה את שמעון. כדי להפריד אותו מלוי, והפרדה שלו מלוי, היא מפרידה אותו וקושרת אותו לימין. בזה ששמעון רצה לעשות תשובה. לכן דווקא את שמעון הוא אסר לעיני אחיו. מה זה לעיני אחיו? מיד יאמר לנו. עוד קוף סמך ה. ועל דבה ייקח מאיתם את שמעון. בגין. זה לא יקט רק בעדי דלוי. בגין זה שמעון ולוי, קד מתחברן תרוויו, יחלה לקט רגע. ויסור אותו לעיניהם. הו כמו לעיניהם עשרו. ולבדר דלפקו, הווה מאכילי ומשקלי. מאמר חדש, מאמר ויקח מאיתם את שמעון. אנחנו לא נסיים אותו היום. אנחנו נתחיל אותו. בעזרת השם. נסיים אותו, לא מאמין שבשור הבא, אבל שור אחריו כנראה. ועל דה ויקח מאיתם את שמעון, כדי שלא יקטרג עליו עם לוי. למה? מה אתה פוחד דווקא מלוי? ראינו מה שקרה עם שכם וחמור, עם אנשי שכם, כי שמעון ולוי כשמתחברים שניהם, הם יכולים לקטרג ולייצר שמאל חזק בעולם עד כדי הרג. לכן ויאסור אותו לעיניהם. התשובה שהוא נותן פה, מה זה ויאסור אותו לעיניהם? מה הביאור? שרק לעיניהם אסרו. ואחר שיצאו, היה מאכיל ומשקה אותו. אולי אפשר גם לומר שבמדרגת חוכמה, שידין הוא אוסר אותו. אבל במדרגת נשמה, הוא משפיע לו ומאכיל אותו מכל טוב. אולי אפשר לומר גם כך.
עוד קופסה מחווה. עוד קופסה מחווה. ואיתמה, דראות עד יוסף איהו בגין דכתיב, אם רעב שונחה, האכלה הולכת. ואם צמא, אשקהו מים. איך יוסף דיו זכה, איך אבי דחי. דה כתיב, כי גחלים אתה חוטא על ראשו, והשם ישלם לך. עוד קופסה מחבר. ואם תאמר, שרצונו של יוסף היה משום שכתוב, אם רעב שונחה, האכילהו לחם, ואם צמא, השקהו מים. שכן החל וישקע את שמעון שהיה שונו. אז למה הוא ישקע אותו? כי כתוב שאת השונה אתה צריך להאכיל ולהשקות, לכן החל וישקע אותו. אם כן, יוסף שהיה צדיק, איך עשה זאת? מה זאת אומרת איך עשה כזאת? זה ההוראה, שאם רעב שונחה, אחרי לא הולך למשקה ומיים, אז מה השאלה איך יוסף עשה זאת? שהרי כתוב בסיום הכתוב, הנהל, כי ככלים אתה חוטא על ראשו והשם ישלם לך. ואין זה דרכו של צדיק לנקום באחיו. וזה מפרש לנו בעל הסולם. אין זה דרכו של צדיק לנקום באחיו, הוא לא שונא אותו. אבל אם אחיו ממש היה איתו לא בסדר, מחר אותו, שם אותו בבור, צריך לומר שיוסף אינו שונא לשמעון, אלא יוסף עושה אצלו תיקון. הוא חס ושלום לא שונא אותו, אי אפשר להגיד ככה. על אחיו אז אי אפשר להגיד שהוא הכיל אותו, מכיוון שכתוב שצריך להכיל את השונא שלך. ובגלל זה הכיל אותו, לא בגלל זה. הכיל אותו כי הוא אוהב אותו, רצה לעשות שם תיקון. קופסה מחזיים. אלא חס ושלום יוסף, לאח יהוד חייש, אלא כבר נש לאחוי. החינם יעבד יתנאי גימי באחווה, ולא בגב נחה, ולא עם אל בלחודוי, אלא עם כל אחוי. כמו דכתיב, ויצא יוסף ומלאו את כליהם בר, ולהשיב כספם איש אל שקו, ולתת להם צידה לדרך, ויעש להם כן, בגין להנהג האמון באחווה. הוא משיב, אלא חס ושלום שיוסף היה מתכוון לכך. אלא לא כשונא, אלא כאיש לאחיו. כן היה עושה ומתנהג עמו באחווה. ולא באופן אחר. ולא רק עמו, לבדו. אלא כן עשה עם כל אחד. מאיפה אתה יודע זה, מאיפה הרי היה. כמו שכתוב, ויצב. וימלאו את כליהם בר ולהשיב כספיהם מי של סקו ולתת להם צידה לדרך ויעש להם כן כדי להתנהג עמהם באחווה בשביל זה עשה כך מכאן אנחנו רואים שהתנהג באחווה לכל אחד לא רק לשמעון כי ודאי ככה דרכו של צדיק להתנהג באחווה קוף סמכת רבי יוסי פתח ואמר אם שלמים וכן רבים, וכן הנהגו זו, ועבר, והניתיך, לא אהנך עוד. היקרא וכמוע, דחד אמה, כולו אית ביו שלם, ולא אית ביו מרד דבבו. כול שבריר חייס אליי, ודינה לא שאלת בו. ואף על גב, דחולו פלחה לכוכבים ומזלות, ואינון בשלם, דינה לא שליט אליי. וכמו דכתיב, חבור, עצבים אפרים, הנחלו. רבי יוסי פתח ואמר, אם שלמים וכן רבים וכן נגוזו ועבר והניתיך לא הנחה עוד. נקרא זה ביהו. כאשר העם כולו יש בו שלום, ואין בעלי מחלוקת, הקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, ואינו שולט בהם.
אז צריכים להסיר את המחלוקת. הרי שמעון ולוי היו, הם יוצרים מחלוקת, כך אמר. כשמתחברים שניהם הם יכולים לקטרג. אז היה צריך להפריד את שמעון מהם. למה? כי אם יש מחלוקת, הקדוש ברוך הוא לא יכול לרחם עליהם. ואף על פי שכולם עובדים עבודה זרה, תראו, זה משהו מאוד מאוד קשה מה שאומר פה. משהו מאוד מפתיע. אבל אומר, ואף על פי שכולם עובדים עבודה זרה, אם הם בשלום, אין הדין שולט עליהם. פלא פלואים. אבל האמת היא שאם הם עובדים עבודה זרה, הם לא יכולים להיות בשלום. אבל הוא רוצה להגיד שהעבודה זרה זה אמצעי, הביטול עבודה זרה זה אמצעי כדי להגיע לשלום. והתכלית היא שלום. שכתוב חיבור עצבים אפרים, חבור עצבים אפרים, אנחנו. שפירושו אפילו אם עוברים, עובדים, עצבים שהם נקראים פסלים, עבודה זרה. מכל מקום, אם הם בחיבור, אנחנו. תראו כמה חשוב חיבור החברים. צריך להיות מתוך אחווה. הוא אומר כזה דבר. ואף על פי שכולם עובדים עבודה זרה, אם הם בשלום, אין הדין שולט עליהם. יכול להיות שהם בשלום לזמן מסוים. כמו שיש חבר מרעים שמצליחים בהתחלה, והדין לא שולט עליהם. למה? כי הם מחוברים. תראו, אם כך, כמה, גם אם לוקחים את כוח השלום, לסיטרא אחרא הוא גם מצליח. כי כוח השלום הוא כוח חזק מאוד. כוח של חיבור בין חברים הוא כוח חזק מאוד. לכן צריכים שם להשקיע הרבה מאמץ, אם רוצים, גם בקדושה, לדעת שזה הכוח, כוח של שלום. קוף סמכת. וכן נגוזו בעבר. מה אם כן נגוזו? ממה אלה? אלא, דאור אשה נקרא דיור שלם. ופחר שלם. ומה היו? דא צדקה. בגין צדקה דאור שלום. ומה דאזגה בצדקה? אזגה שלם לאלה. ואז גשלם לטאטה, ובגין כך, וכן הנגוזו, ועבר דגזה, ממון הון בצדקה. ועבר, ועברו מבעילה. מהי ועבר? אלעדה עודינה דרוגזה. כדעת אמר, עד יעבור זעם. עבר, דינה מעליו. עוד קרוב סמכתת. שואל, מהו וכן ונגוזו? ונגוזו, היה צריך לכתוב, מה זה וכן נגוזו? ונגוזו, לכתוב. הוא משיב, אלא כמו שתחילת הכתוב מדבר בשלום, אף כאן מדבר בשלום. עברנו למון ממחת. ומהו? זה צדקה. כי צדקה הוא שלום. ומי שמדבר בצדקה, ומי שמרבה בצדקה, סליחה, מרבה שלום למעלה. הוא מרבה שלום למטה. ומשום זה אומר הכתוב, וכן נגוזו ועבר. כי נגוזו פירושו כמו גזזו. שגוזזים כספיהם בצדקה. ואמרו וכן, למה אומר וכן? מה היה יכול לומר? ונגוזו. למה וכן נגוזו? וכן הוא להורות שכמו שבתחילתו מדבר בשלום, אף כאן מדבר בשלום. מה זה וכן? כמו ש... וכן זה כמו. כמו שפה דיברתי בשלום, גם פה זה בשלום. דהיינו בצדקה כמבואר. שואל. ועברו היה צריך לכתוב בלשון רבים. כמו ונגוזו. למה אומר ועבר בלשון יחיד? הוא משיב. אלא זה סובב על הדין של הרוגז.
כמו שאתה אומר, עד יעבור זעם. ועבר פירושו, עבר הדין מעליהם. אבל אפשר לומר גם, טוב, בסדר, נשאיר את זה בפירוש הזה. עוד תקופיים. הדבר אחר, כה אמר השם, אם שלמים אלה ישראל, דיקות שברוריה ולאון ברית, קיימה לנטרה להתאדיר. ולמי ובי ברנש, שלים בכל סיטרין, לילה ותתה. ואילה נתיר לי ברנש תדיר, היו פגים, פגום בחולה, מנהלן, דכתיב, יתהלך לפניי ויהיה תמים. מה היא תמים? שלים. דעד לא יתקיים בי ברית, יהיו פגים. עוד תקופיים. דבר אחר, כה אמר השם, אם שלמים, אילן ישראל, היינו ישראל שהקדוש ברוך הוא נותן להם ברית עולם, היינו ברית מילה לשמור אותו תמיד, ושיהיה בו האדם שלם בכל הצדדים, שהם ימין ושמאל, מעלה ומטה, חסד וגבורה, תפארת ומלכות. תהיינו חסד, גבורה, תפארת ומלכות, זה בכל הצדדים. מה לא, מה את השם נצח ועוד? ואם האדם אינו שומר אותו תמיד, הרי הוא פגום. פגום בכל דבר. את מי הוא לא שומר? את הברית, אז פגום הוא בכל דבר. מאין לנו זה? כי כתוב, היא תלך לפניי ויהיה תמים. מה הוא תמים? שלם. זה נקרא תמים. משמע שכל עוד שלא נתקיים בו הברית, דיינו מטרם שנימול, היה פגום. ואם אחרי הברית הוא שלם, אז כשהוא פוגם בברית, הוא פוגם בשלמותו. עוד תקופה אין א', ובגין כך אם שלמים, וכן רבים, אם שלמים דנת רפיקות הדה למה ושלמים. זה לא יאון פגימין, וכן רבים יפשון ויסגון בי. בגין זה נשמעתי לנף כלעלמה, אלא בעברית. וכן נגוזו, היי, אם שלמים דנת רלי, תדיר נגוזו. מן דהתגזר וקבל אלי קיימה. דה ועבר, מהי ועבר? ההוא זו עמד דאורלה, דאבה, בי בקדמיתם. עוד תקופה הנה לפס עולם. ובגין כך אם שלמים וכן רבים. אם שלמים, פירושו, ששומרים מצווה זו. איזה מצווה? ברית מילה, להיות שלמים. ולא להיות פגומים. כי ערל הוא פגום. ערל הוא פגום. וכן רבים, פירושו, שיפרו וירבו בו. כי הנשמות אינן יוצאים לעולם אלא בברית הזה. וכן נגוזו, זה סובר לתחילת הכתוב. אם שלמים ששומרים הברית תמיד, זה נקרא שלמים. אם שלמים, פסיק, ששומרים הברית תמיד. פירושו נגוזו, מי שנימול וקיבל עליו ברית הזה, ונגוזו מלשון גיזה וקריטה ועבר, מהו? היינו ועבר ממנו אותה זו ממש של אורלה, שהיה בו מקודם לכן, ועכשיו הוא כבר לא ערל, אלא הוא בבחינת שומר הברית, אז הוא יכול להגיע לבחינת שלום. ומי שלא שומר על ברית או לא עושה ברית, הוא לא יכול להגיע לשלום. מי שיש לו ברית רק עם עצמו, ולא רק לבין הקדוש ברוך הוא, זה לא מספיק. לכן צריך חבורה שיש ביניהם ברית. ככה מתקדמים להשם, כמו חבורת ישראל, שלקחו את עצמם מאומות העולם, עשו ביניהם ברית כדי לקבל את התורה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו ביסוף אותם אל המשמר שלושת ימים? אלו שלושת ימים, למה הם? שאלה שנייה. מהו וזאת עשו וחיו? ממה הם אותם חיים? שאלה שלישית.
מי הוא איש ומי הוא אחיו? בכתוב ויאמרו איש אל אחיו. ומה התשובה? מהי התשובה שאנו לומדים ממקום זה אצל שמעון? שאלה רביעית. מדוע אסר יוסף את שמעון לעיני אחיו? מאיכן אנו לומדים, שאלה חמישית, מאיכן אנו לומדים שיוסף התנהג באחווה אל אחיו בכלל ואל שמעון בפרט? שאלה שישית, מאיכן אנו לומדים בעוד קופסה מחט של השלום ערך רב ביותר? שאלה שביעית, מהו נגוזו וכיצד לומדים מכך על עניין צדקה, על עניין שלום ועל קיום הברית? עד כאן היום, תודה רבה.